לפני שבועיים עצרו עוד ילד, שזהו כולו בן 10 שנים. הוא היה יושב, יצא מבית ספר ולקח שתייה והוא שותה את השתייה. תפסו אותו ואמרו לו, אתמול אתה דחפת חייל, ולקחו אותו 4 שעות במעצר. הוא חתם על ערבות של 10,000 שקלים, ואבא שלו שילם 5,000 שקלים עד ששחררו אותו. בטור ברחוב שבו נמצאים חלק מבתי הספר של השכונה, באופן קבוע מג"ב מגיעים בבוקר, עומדים מחוץ לבתי הספר, ובגדול מחכים שיקרה משהו. הם יוצרים איזושהי פרובוקציה, בתקווה שאחד מהילדים יזרוק אבן, יגיד משהו לעברם שהם לא אוהבים, ואז הם מתחילים לראות גז מדמיע, רימוני הלם, כולל לתוך בתי ספר, היו כמה מקרים של אש חיה באוויר סביב בתי ספר. בגדול הם מחכים שתהיה להם איזשהו תירוץ להיכנס בתלמידים של בית ספר ולבצע מעצרים. אתה לא יכול להעלים אלימות ואלימות. אין כזה דבר. גם המומחים לביטחון מודיעים בכך, אנחנו לא רוצים זריקות אבנים, אבל מדובר על מאות ילדים שנעצרים, חווים חוויות טראומטיות ונפלטים ממערכת החינוך. בסופו של דבר, אלה שנפלטים ממערכת החינוך, הנזק הוא של כולנו, וזה נזק בלתי הפיך. ראש העירייה בא אלינו ובא מפקד מחוז ירושלים במשטרה, והם הבטיחו שיפתרו את הבעיה הזאת, ואף אחד מהם ניסה כאילו לפתור את הבעיה. החוק בישראל לוקח מעצרים של קטינים באופן מאוד רציני ומנסה לשקם אותם. לעיתים מאוד רחוקות באמת עוצרים אנשים ללילה במעצר, בדרך כלל מנסים לחשוב על חלופות מעצר. במקרה של מזרח העיר אנחנו מדברים על מצב שונה לחלוטין. התשובה הראשונה זה מעצר, כולל הערכות מעצר של ילדים לאורך זמן, הם מפסידים כמובן גם לימודים על זה, בגרויות, דברים מהסוג הזה, כשברור מאוד שהמטרה היא שונה. המטרה של מעצר ילדים במערב העיר זה שיקום של הילד, והמטרה במזרח העיר זה ענישה של הילד. אצלנו לא חוקרים ילד בלי ליווי של אף אחד, זה נותן פחד לילד ונותן עדות שקירה אפילו כדי לצאת משם. אנחנו קוראים לראש העיר, שאנחנו יודעים שאכפת לו מהנושאים האלה, שכפי שהוא דרש 1,000 תקנים לשוטרים, שידאג גם לרווחה וידרוש את הפרויקט הזה של, של המעצר החלופי. לא ייתכן שילדים קטנים יהיו בתנאים בלתי אפשריים בבתי כלא.